תחילה, אנשים שצמנו רפואת אבא, אנחנו ראינו בחוש שזה החזיק אותו בניגוד לגלי הטבע. אנשים לקחו על עצמם לבטל, לסגף את הגוף שלהם, וגם הקדוש ברוך הוא ראה בעניין של ישראל ונתן לו עוד, אפילו שהוא התאשפז לפני פורים האחרון, הקדוש ברוך הוא ריחם עלינו, שיצא לו דם בכמויות, ואנחנו אמרנו, קדוש ברוך הוא, אמרתי בלב שלי, לפחות פורים, לפחות פסח. הקדוש ברוך הוא נתן לנו אותו פורים, פסח, שביעי של פסח. עד שאפילו ראש חודש הראשון, הוא מתפלל 3 שעות, שחרית, 3 שעות. אני הבנתי שיש לו ספרים שכבר יוצאים עכשיו. כן, יכולים לצאת ספרים, הוא ציווה להוציא את כל הכתבים שלו, שזה כמות גדולה מאוד, יש לו על כל השולחן ערוך אותו. הכותב בצמצות, ואני פעם למדתי הלכות של תרומות ומעשרות. למדתי הלכות תרומות ומעשרות, והוא נתן לי 3 דפים. 3 דפים. למדתי אז ביחווה דעת. יש שם ספרייה ענקית, וישבתי לפענח את הדף עם הראשי תיבות, עם המקורות. לקח לי 1.5 חודש על 3 דפים. ואני מדבר עם הרב, היה שם תלמידי חכמים עצומים יש ביחווה דעת. אני לא שאלתי וניגשתי, כשאבא היה בחיים חיותו, שאלתי אותו ועוד פעם. 1.5 חודש לקח לפתוח 3 דפים. אז שנבין את העומק ואת הגדלות. כל שיעור היה נותן כמה וכמה פעמים בשבוע, אנחנו לא מדברים על השנים. אם אנחנו מצרפים את השנים, זה כמה מאות פעמים שהוא חזר על כל דבר הלכה. באמת, שאף נפיק לא מחזיק טיבות על הנפש, הלך בלי אצטלה דרבנן, היה מדבר עם כל ילד ברחוב. אבל שדמות כזאת נעקרה מדור כזה שצריך דמות. הוא ציווה אתכם בהנהגות ומנהגות? את האמת עדיין לא פתחנו את הצבא. כל מה שאנחנו יודעים, יש צבא שהוא כתב משעת הפטירה. זאת אומרת איזה סדר, מי יעשה את הסדר של התפילה עד שיצא הנשמה, ואחרי זה מי יעשה את הטהרה וכו' וכו'. ושם הוא כתב דבר שהוא הנהגה שהוא לקח מחכם מנצור בן שמעון. חכם מנצור בן שמעון כתוב לו על המצבה, בוא נטמן עבדך בן אמתך, מנצור בן, זהו, זה תאריך הפטירה. ואבא גם כן ציווה, הרב ירחי בא להוסיף, הרביץ תורה 50 שנה, מחק את זה, שם על זה קו, מחק את זה. אז אני אומר, זה כל ההנהגה שלו, כל החיים, הוא לא צריך לתת לנו הוראות. אנחנו יודעים בדיוק מי הוא היה, והוא טבע בנו, פשוט טבע בנו יראת שמיים, טבע בנו מידות טובות, ולמדנו להתייחס, הוא היה מתייחס, היו שואלים אותו ילדים, היו ניגשים אליו כדי להתקרב לרב, ילדים קטנים, שואלים אותו כל מיני שאלות פרשת שבוע, היה מתייחס אליהם, כן, איזה שאלה, איזה, כל הכבוד, איפה אתה לומד? זה, אתה לומד אצל הרב ההוא, דרישת שלום. זה, והילד כולו עושר, הולך לרב שלו, בתלמוד תורה, אמר לו, הרב דיבר איתי ומסר לכבודו דרישת שלום, בירך אותי שאני אהיה תלמיד חכם. כל הדברים האלה, כל הפעולות הקטנות של האדם הגדול הזה. עשתה פירות ופירי פירות, יש הרבה אברכים שבאו לכאן. רשמו אותנו לתלמוד תורה. הרב רשם אותנו לתלמוד תורה, זה לא... הרב אורי זוהר היה פה אתמול, היינו דופקים בדלתות. אני שאלתי אותי, תגיד לי, זה נכון שלפעמים היו זורקים אתכם מהבתים ממש בביזיונות? זאת אומרת לי פעם אחת, עשרות פעמים, אומר, אבא שלך לא שם לב לזה בכלל, המשיך הלאה. זה היה דרכו. האברכים הגדולים שאנחנו רואים, יש חלקם רבנים גדולים יצאו.
היה פעם מלמד בקריאת נוער. צריך פרנסה הייתה קשה, אז הוא לימד שם בקריאת נוער. והיה שם עתודאים של קורס טייס. הוא קלט שיש שם כמה כישרונות, הוא אמר להם, אתם תעזבו קורס טייס, תיכנסו לישיבה, תהיו סיירת מטכ"ל של עם ישראל. ויצאו מהם, אכן, סיירת מטכ"ל רוחנית של עם ישראל. עם ישראל הרוויח. הפסיד שני טייסים, אבל הרוויח רבנים גדולים ועצומים, שהעמידו תלמידים הרבה. זה הכוח של אבא, זה הכוח שלו. לאחר מכן זרקו אותו מקריאת נוער, השלים את התיקון שלו שם. אפילו שזה פגע לו בפרנסה, אפילו שזה פגע לו הוא היה בתקופה שאני נתתי שם את ההרצאה. איפה הרב מדבר? על בורחוב? על קריאת נוער. קריאת נוער? נתתי הרצאה והתגייסו הרבה בחורים. פעם התגייסו זה 47. לא התגייסו 47. הלכו לישיבה. לפני 25 שנה. אני חושב שזה היה לפני, כי אותם ראשי ישיבות, יש שם הרב גדעון בן משה. מבוגר, אז אני לא יודע, אני מתאר לעצמי שזה היה באזור גיל 18 של הרב גדעון בן משה. היה לו מאור פנים גדול מאוד. ענווה אמיתית. אהבת ישראל היה לו גדולה מאוד. הוא היה איש אמת. אני מצטער שהוא לא הצליח להוציא את כל האמת שלו החוצה. אבל היו דברים עוד שהוא רוצה להגיד בעולם. זה בקומה שלישית תקוע. מדהים, המסירות נפש שלו בשנה האחרונה. שנים, אבל בשנה האחרונה, כל הכאבים, כל האיסורים, להתמיד, להגיע, לתת שיעורים. זה מראה שזה התכלית של הבן אדם. אין לו תכלית אחרת. בדרך כלל בני אדם מצבים כאלה, כאילו מחפשים את השקט שלהם, מתקונים, לקראת. מתי זה היה השיעור האחרון שלו, שבועיים לפני? השיעור האחרון שלו, הוא היה שבוע ויום בבית החולים. מיום חמישי בלילה עד יום שישי שהוא נפטר. יום חמישי... איתך אני דיברתי בטלפון? לא. יום חמישי עם אחי. אמרתי, הם יעלו לאכול ארוחת בוקר. זה קשה, קשה. מי זה? יום חמישי שלפני זה, יומיים אחרי שחק של פסח, יומיים אחרי שביעי של פסח, אז היה לו שיעורים קבועים. ביום חמישי הוא היה הולך לבית שמש, הקהילה של אח שלי רב עובדיה. אחרי זה הוא היה הולך לקריאת עקרון, בני האיש. עכשיו היה שבוע קריאת עקרון, שבוע בני האיש. זה לא היה ברצף. אחרי זה הוא היה מסיים ברחובות, ביד לשווים. ובגלל שהיה בין הזמנים, אז לא היה את בית שמש, ירד היה צריך ללכת לבני האיש ולרחוב. כמה ציבור? במקור היה צריך ללכת היו צריכים ללכת לקריאת עקרון. כמה ציבור היה שם? אז זהו, הם לא ידעו בכלל שאבא יגיע. הם חשבו זה התור של קריאת עקרון, אז לא פרסמו כלום. הוא הגיע לפני תפילת מנחה, היו שם 4-5 אנשים. אני נבלתי, אמרתי, הרב כל כך מסר נפש כדי לבוא לפה. תסר בייסורים והגיע. בזיונות, אין אנשים. פתאום מתחיל, ל4 אנשים שהיו בבית כנסת, הוא התחיל לדבר. אמרתי, עמדו איזה כמה אנשים בחוץ, התחילו להתקשר טלפונים. הגיעו כולם כבר, בתפילת מנחה כבר היה 70-80 איש, ואחרי תפילת מנחה, כשהוא התחיל את השיעור, היה כל הבית כנסת מלא וגדוש. זה היה השיעור האחרון בבני האיש. אחרי זה... אני אומר שזה שיעור שדי ייצג אותו. זאת אומרת, הוא היה מגיע פעם באיזשהו מקום, ולא היה שם בחוץ של חסד. הוא מכיר שבת חוץ של חסד. אז בנו שם את הסוכות בדיוק. זה היה בין יום הכיפורים לסוכות. בנו את הסוכה בחוץ. והוא הגיע לשיעור, ולא היה אף אחד. אז הוא קרא לאחד הפועלים שבנו את הסוכה,
אמר לו בוא שב, ונתן שיעור לאדם אחד כדי לא לבטל קביעות של שיעור. עכשיו, אחרי זה הלכנו לרחובות, הגענו לשם, בסדר, זה היה השיעור האחרון. ציבור שמאוד מאוד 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 כיבד אותו ואהב אותו, ובאמת, שם ציבור שהתמיד בנוכחות שלו בשיעור. אף פעם לא היה שם עליות וירידות, תמיד בית הכנסת מלא בגרש. אנשים ששם זכו, הייתה להם זכות גדולה להיות בשיעור האחרון. אחרי זה, באותו שבוע יצאנו אני והרב יגאל חפשוש. הרב יגאל חפשוש נהג, אני יצאתי עם אבא. אשתי ויתרה, הייתה אמורה לצאת איתי, אבל ויתרה, אמרה לי אם אתה הולך עם אבא ללימוד תורה, אז חזרנו הביתה, הוא נכנס לפה לחדר, אמר לי יונתן אני רוצה להקיא, תביא לי קערה, נתתי לו קערה ואז הוא הקיא דם. הקיא דם, אז הרופא, התקשרנו לדוקטור יקיר, הוא רופא ירא שמיים. והדסה כאן, מטפל בה. הוא אמר ישר לבית החולים. להסתכל על הבית, אף פעם זה לא... היה מאוד... נראה הייתה לו תחושה. להסתכל על הבית, להסתכל... אח שלי אברהם בנימין לקח אותו באוטו. גם כן, הוא אמר שהוא מסתכל על ה... שם הלך לבית החולים. לא היה פה בבית חמישי, שישי, שבת, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי הנחנו לו תפילין. הוא בכה. כל הנחת תפילין הוא בכה, כל התפילה. אחד מאוד כנראה הרגיש שזו הפעם האחרונה שהוא מניח תפילין. שאני אספר לרב, שכשהוא ישב שבעה, כשהוא היה עונן, אמא שלו, עליה השלום, הוא מאוד מאוד הצטער, הוא נמצא למצוא כל מיני תצדקה שעונן כן חייב בתפילין. והוא לא הצליח למצוא. אבל הוא, באמת מהבר מצווה עד שנפטר יום, אנחנו מדברים על תפילות בנץ, עשרות אלפי תפילות בנץ, נצח חמה, אם זה בשמעון הצדיק, אם זה בכותל, אם זה בשבת שהיינו גרים עדיין ברחוב חניה, מתפלל בתפילה למשה. היה מעודד מאוד את עניין נצח חמה, היה רואה בזה חשיבות גדולה. מה נאמר, באזור 11 גם כן שוב פעם, מי שאמר לנו שהמצב מדרדר זה רופא ירא שמיים, אחד מהצוות, יהודי חרדי, אמרתי קראו לכל המשפחה, קראנו לכל המשפחה, הצליחו להגיע, כולם, כל מי שאני חושב, כאילו הילדים, החתנים, כולם, אפילו הקלות היום, התחילו מנכדים, והגיעו, היו גם התלמידים המרכזיים שלו, תלמידים שהוא השפיע עליהם תורה, השפיע עליהם בית שמיים. הוא היה בקרה? הוא היה בקרה? תשמע, אני לא יכול לדעת עם כל הזמן, אבל בוודאי שראו שהוא היה איתנו, הרגשנו אותו, הייתה לנו תחושה שהוא אמר לנו, יש שם יהודי בשם ויינגוט, והוא גם, הוא הגיע לשערי מוות וניצל. כלומר, זהרו לדבר, אני שמעתי את אשתי מזמינה חברה קדישה ומכינה סדרי לוויה. אז אל תדברו, גם אם נראה לכם שהוא לא שומע. ובאמת דקה לפני, כמה שניות לפני שהוא נפטר, אז הוא חיפש בחדר. חיפש בעיניים ככה, הסתכל, כולם נבהלו. הסתכל ככה, הוא הזיז את העיניים, אז הוא מצא את אמא שלי, הסתכל עליה ככה, אז הוא נפטר. היה דבר פלא. כשהוא יצא מפה הוא אמר משהו? לא, אני לא זוכר שהוא אמר משהו. לכן שהוא אמר, אני לא זוכר. בחצי שנה האחרונה ישן על הכיסא כאן. לא יכל לישון על מיטה. ישן על הכיסא.
הספרים. אמר לי אמא שלי, טוב לי עם הספרים פה. זה החדר שהוא היה לומד ועובד. זה החדר שהוא היה מכין בו שיעורים, מקבל בו אנשים צריכים לשאול אותו שאלות וכו'. היה חדר. חדר ספסור. אנחנו גרים פה מתשנ"ד. תגיד לי שאלה, בצבא אמרו שהוא אמר לא ללכת לעכו. לא ללכת לאן? לעכו. לעכו. ערכאות. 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 כן, זה צבא בעל פה של הרב עובדיה. אבל זה אומר במקרה שהיה עם הבנות. הוא כן הסכים שילכו, לא הסכים להתחרט, מה היה הסיפור שלנו? ודאי שהוא נתן גיבוי לעתירה, כי אותם אנשים, אני יכול לומר לרב שלפני זה קדמו סיפורים מסמרי שיער, כולל אדם שהלך לבית עולמו מהתקף לב, לאחר שהוא אדם בשם סופר מפה, גר לא רחוק מפה, היה גר לא רחוק מפה, הבת שלו לא התקבלה לסמינר, ואז קיבל התקף לב ומת. ואבא מאוד לקח את העניין הזה בזעזוע. היה לו חוש צדק מאוד מפותח, כאב את הכאב הזה. הוא שמע מהרב גוטפריד, מהקהילה של הרב כץ בבית שמש, הוא שמע ממנו שהזמינו ממנו קירות גבס בחול המועד כדי לחצות את בית הספר. הם צריכים להיכנס הרבה אנשים שאלו אותו, מה יש לך איתה? למה לך הצרות? למה לך לריב עם אנשים? למה לך... הוא אמר, בנות ישראל, מי ידאג להם? אם אני לא ידאג להם, אף אחד לא יקום להם. ודאי איפה הוא נמצא, אתה יודע, היה אדם מאוד מפוקח וידע שאף אחד לא ידאג להם אם הוא לא ידאג להם. עכשיו, הסיבה הייתה עוד סיבה, שהרב אלישיב הורה להכניס כמה בנות לבתי ספר, שנמצאים כביכול תחת פסיקותיו ותחת כל הבנות שלומדות שם, מהציבור הליטאי, ולא היה שום סיבה לא לקבל, והרב אלישיב הורה לקבל כמובן, כי הוא ידע שזה משפחות של אברכים, ירא שמיים, ואז אותם מנהלים אומרים, אנחנו מכירים אותם בשמות, זה לא דברים. הרב אלישיב יקבל אותה לסמינר שלו, היו מזלזלים גם בגדולי הדור. אבא ראה שהם לא צייתא דינא. לא צייתא דינא. מבקשים מהם, פוסקים פסקי דין. יש פסק דין של בג"ץ עדה חרדית להכניס ילדה לסמינר. אבל אלישיב לא היה אומר ולא אפשר. לא שהיה שומע צד אחד. היה מקפיד, הוא אומר, אני חייב לשמוע צד שני, רק כותב להם מכתב. הוא היה אומר, הולכים אחרי מישהו אחר. לא, הוא לא ראה... עשה את מה שהוא צריך. עשה את מה שצריך לעשות. שלא אנשים ילכו. הוא היה מביא אנשים. מי שהציבור היה... מישהו בדק שהוא ירא שמיים ושהציבור מסוגל לשמוע אותו ולהבין ולא נרדם בשיעורים, היה מביא אותו, לא היה אכפת לו. היו חולקים עליו אפילו. חולקים עליו. אמרו לו, אבא, חולק עליך, זה בתוך הישיבה שלך. מדבר דברי תורה, אז חולק עליו זמן. הלו, אמרם, שאמת נאסף. חושב אליך? שאמת נאסף פה. לא, שאבא היה חולה. כשאבא היה חולה, אני הייתי למטה עם אמא באמצע לסדת המחסן מהקניות. ואז הרב התקשר, והפנינו לאח שלי. אמרנו שהוא היה פה בבית. אברהם, הוא היה בבית, הוא היה פה באמצע סייד, והתקשרתי אליו מיד, אמרתי לו שהוא צריך להעביר לאבא. זה למעשה השיחה האחרונה שהייתה. כמו שקראו לפסח זה היה. כן. כמה ברוך השם, הוא יצא מהבית חולים. כשאני צלצלתי... מי זה... לפני פורים הוא יצא. לא, זה היה שיחה לפני כן. לפני כן. זה היה פעם לפני כן שהרב דיבר איתו. שהוא היה בבית חולים. שהוא היה בבית חולים, זה היה לפני כן.
אז הוא יצא מהבית חולים, בערב פסח הוא התקשר לראות אותי. חזר רק ביום חמישי. הוא היה שבוע מאושפז, אשפוז האחרון. אני אומר שהוא מקדם על הגנדל שלכם, שאתם זוכים לזכות הרבה לחזור בתשובה. וכמה חיוב יש לכם כל הזמן, עוד אחד אתם אומרים. דם מור ודם זר יותר, מה יש לנו יותר מזה? קרב את הגאולה כמה שיותר. כשנהיה חולה, אחד האנשים הראשונים שאבא התקשר, זה היה דרכי. אמר לי, תשיג לי את הרב אמנון, אני רוצה להגיד לו שיתפעל אליי. עדיין לא פרסמו את זה בחוץ. זה היה שבוע לפני. אני צריך הרבה תפילות, תתקשר אליו שתתחיל להתפלל אליי. ברוך השם, אבל 55 איש קיבלו אז 40 יום תעני. כן, כמות. זה לא רק ה-55 שם, אני יודע שעוד הרבה. קיבלו בכל הארץ בהרצאות הבאות אחרי זה. עכשיו תרמו לי מניות, אני בונה בית כנסת, אז מוכרים מטרים רבועים. אז יש כמה אנשים שתרמו מטר רבוע, שיהיה גם בשבילו. הציבור שלנו ברוך השם, שהוא שומע שאנחנו מבקשים על מישהו או משהו, ומשהו לא יאומן. הוא אהב את עם ישראל באמת. כן. גם כשהוא דיבר על ארץ ישראל, גם כשהוא דיבר נגד גיורים מזויפים, גם כשהוא דיבר, הוא מסר דברי תורה, הכל הוא ראה את טובת עם ישראל. הוא האמין שעם ישראל, אם יהיה גיורים מזויפים, זה מסכן את הנוכחות שלו בארץ ישראל. אם ימסרו שעל אחד מארץ ישראל, זה גם יסכן את עם ישראל. וכמים לפנים, הציבור החזיר לו. הוא ברח מזה כל החיים, אבל בלוויה כולם ראו לוויה בלי מודעות, בלי כלום. מתוכננת תוך חצי שעה והתאספו כל כך הרבה אנשים. ואמרתי גם שם, אמרתי לרב, גם שם הוא ברח. אתה כל החיים ברח מהכבוד וגם ביום שישי. אני ביום שישי בבוקר, אמרו לי שהמצב קשה. אמרתי שהוא לא יראה חיבוט הקבר. אני מספיק בחיים. כן, לא רציתי. כל החיים חבטו בו. החבטות האלה זה הגן עדן הכי גדול. איך היה לו כוחות? ודווקא לא בעניינים הפרטיים, בעניינים הציבוריים שהוא הלך. שהוא הלך למען עם ישראל, למען התורה. פסקי דין של דברים הכי קשים שקרו. ושם הוא קיבל את החבטות. והוא לא... אני יודע איך הוא הצליח, אבל... איך אני אגיד? אם הוא לא היה, נגיד את זה ככה, אם הוא לא היה רואה בלימוד התורה עיקר, ובכל השאר תפל, אם זה בביזיונות, אם זה הכל הוא לעג לפוליטיקה, לעג להמון דברים ש... בסדר, יצאנו פעם מחתונה, רקדו סביבו, עשו שורות, יש שם איזה 300 בחורי ישיבות, זה היה באולם שערי העיר. צריך לחסות אותו, היה עושה צחוק מזה. לא, היה ממש בז עושה צחוק כשהוא היה בכנסת, הוא היה מבזה את הכנסת במוצהר כל הזמן. היה שם איזה מישהו, אולי נגיד את שמו, שנכון גדולה להיות חבר כנסת, כמו כל החבר'ה שם בחדר. הוא אמר לאבא שלי, אתה היחיד שהראית לנו שזה מקום בזוי ומשוקץ. אפילו שהוא היה חבר כנסת, הוא קיבל עלייה לתורה בסתרה. הוא ביזה את הכנסת בתוך הכנסת. זה היה שבירת הסטרה אחר בעצמותה. הגיעו פעם, הוא סיפר לי, אני, כשאני צעיר, הייתי באזור של הכנסת באיזה דיון של ליל תקציב. דיברו על זה ברדיו ותכנו את הסיפור ליל תקציב. הגעתי לשם, אמרתי בוא ניכנס, נראה מה זה. נכנסתי כמה דקות ויצאתי. אחר כך סיפרתי לאבא, הייתי בכנסת. ממש כעס.
מבית המינים, מה עשית שם? עכשיו, אתה היית חבר כנסת. אני, הרבנים שלחו אותי להציל. וגם כשהייתי חבר כנסת, באו אליי בחורי ישיבות לבקש שאני אתן להם אישור להיכנס. לא יודע אם הכנסתי אותם ודיברתי איתם בפנים, יצאתי אליהם החוצה, ואמרתי להם, מי יתיר לכם להיכנס לכנסת? הרבנים פסקו שפה זה בית המינים. כל מה שאנחנו פה זה לנסות להציל. אתם אסור לכם להיכנס. פעם אני נסעתי איתו, היינו הולך להתרים איזה מישהו בתל אביב, ואז בחזור היינו כבר צריך להגיע לכנסת דחוף, היה פקק ארוך, היה דיון בכנסת, היה צריך להגיע. ואני הייתי איתו. הוא התחבט מה הוא עושה איתי, הוא לא רוצה שאני אכנס להבין את זה. ובסוף הוא לא הלך, כדי שאני לא אגיע למקום הזה. למרות שהיה דיון חשוב. הוא אמר שהיא לא חייבת במזוזה. כן. אני פעם לקחתי אותו והגענו עד לכנסת, אמר לי הנה, פה בית פעור. ממש ככה, כן. תסתכל על זה בביזוי גדול. כמה שהוא אהב את ארץ ישראל, באותה מידה הוא לעג לציונות המזויפת. מעולם הוא לא ישב מה היא קשורה לארץ ישראל? לא, יש אנשים שחושבים שכן. יש אנשים שחושבים שכן, אז הוא דאג להדגיש את ההבדל בין שניהם. מעולם הוא לא ישב במזמור, אין דבר כזה. הוא מאוד העריך את, כאילו, היה מחבב את הרב כהנא. כולם היו יוצאים, כולם, לא אחד נשאר והאחד שם נשאר. אמרו לו, למה אתה לא יוצא? למה? שאלו אותו גם במשפחה. למה אתה לא יוצא? כולם, הוא היה מנודה, מצורע, פשוט ככה. והוא אמר, שאני אבזה בן אדם, כולם מעליבים אותו, כולם פוגעים בו, כולם משפילים אותו. אני לא מסכים איתו בהרבה דברים. אבל בן אדם הוא בן אדם, ודברי תורה הוא מדבר. אני לא אבזה אותו. היו יושבים אחד על השני, אבל לומדים תורה. הוא הפך את הכנסת לבית מדרש. אבל כולם ידעו שאפשר לדבר איתו. פעם רמי כהן ניגש אליו, מרץ. אמר לו, אני רוצה להתייעץ איתך. הוא אמר, מה קרה? היה בעכו. היה בעכו בריכה, רצו לבנות בריכה מעורבת, והרב לופס, הרב העיר, התנגד לזה מאוד. ופנו למרץ שיעזרו להם בעניין הזה. ורמי כהן אומר לאבא שלי, אני יודע שהוא אדם קדוש, ואי אפשר, אני לא רוצה להתחיל איתו. איך אני יוצא מהסיפור? ואבא שלי יעץ לו, אמר לו, תשמע, תגיד להם שזה עניין ששייך לבית משפט ועשו לך איתה. אפילו הם היו ניגשים אליו ולדבר איתו. כן. אז באותה קדנציה הוא חבר, הוא יצא, כיוון שלא קיבלו את חוק מיהו יהודי, הוא יצא מהקואליציה. אחרי 100 יום. כי לא קיימו את ההסכם הקואליציוני. ואז בעצם את הנקודה של חוק מיהו יהודי הוא הבהיר שאם אין חוק מיהו יהודי אז אין עניין. והוא חבר לימין, היה אז ימין חילוני שהיה באופוזיציה. והוא הצביע איתם בכל ההצבעות. אחרי זה הייתה הצבעה על בחורי ישיבות. הוא אמר להם, תראו, אני איתכם, פוליטיקה זה תן וכך, אז הוא מבחינתו תן וכך היה. אני אצביע איתכם בכל ההצבעות, ואתם, שיהיה בהצבעות על בחורי ישיבות, תצביעו יחד איתנו. ואז הם הצביעו נגד, הם אמרו לו, אנחנו נגד בחורי ישיבות. ואז כשהגיעה ההתנתקות וצחי הנגבי תמך בהתנתקות, הוא אומר לי, אתה רואה? זה אימא שלו הלכה ואמרה לי, אני נגד בחורי ישיבות. תראה את התוצאה, אתה רואה? זהו, זה אומר גם, כאילו היה להם ארץ ישראל, גם ארץ ישראל הם. מה אתם מתכוננים עכשיו לעשות? השאיר קרקע בגוש 80 לבנות כאן, בשכונת גבעת משה, פושבי הרב, לבנות על המרכז התורני. 25 שנה הוא ניסה לבנות אותו. נפגש כאן עם עשירים שיכלו עם מאמץ קל לבנות את המקום הזה. היה כאן אפילו מישהו שבלי מאמץ יכל לבנות את זה. שלח לאבא $101 הוא נתן לו. אז אנחנו מתכוונים קודם כל להקים ישיבה על קברו. זה פשוט אין לו זכות, לא נועלים את הלב שלהם. אנשים, תשמע, הוא היה רגיל, כל כך היה רגיל לקבל ביזיונות שהוא הלך, הוא אמר, תפקידו את הצ'ק.
כמה זה שטח שם? 3,000 מטר. ובנוי זה 3,000. הוא אמר מה הוא רוצה שם בדיוק? יש בורחוב צר מלהכיל את הלומדים. הוא רצה להקים כמו בורחוב, רק חדש. ולא לעזוב חס ושלום את בורחוב. לפתוח עוד מקום. אני יכול לומר לרב, לפני 20 וכמה שנה יש פה את יובל כהן. הוא אמר לו, אנחנו פה בבורחוב, ברוך השם, הצלחנו לעשות 100 מ-9 בבוקר עד 10 בלילה. עכשיו תעבור למוסף ותעשה מ-9 בבוקר. הוא אמר לו, כבוד הרב, קרננו, תרד, חס ושלום, אנשים ילכו לשם ויעזבו אותנו. הוא אמר לו, תפתח, תשאל שאלות, כמו שיש פה תלמידים, יש שם תלמידים. אז פתחו גם במוסיוף, אז פתחו גם כבר ביזדים. הייתה קינת סופרים, עזרא הסופר, כל הדברים האלה אבא דחף, היה דוחף את השיעורים, היה כואב לו מאוד שהוא היה שומע שביטלו שיעור בפורים, הוא היה יושב בבורחוב, מחכה. מה אתה נמצא פה? הוא אומר, אולי רב אחד ישתכר, או רב אחד ייתקע בפקקים, כל ירושלים פקקים בפורים. והוא לא יגיע, ויהיו אנשים, ולא יהיה רב שימסור להם שיעור. אז אני נשאר פה למלות מקום. נשאר כל רב מקבל בפורים בבית שלו. מה המצב בשטח הזה שם? שמה צריך להתחיל מהמצב? סיימו חפירה. שימו חפירה, יש עוד... אתה רוצה לעבור? בוא נגיד, חסר משהו כמו 4-5 מיליון שקל. טוב. אני משתדל לעזור, לדבר עם אנשים הרב יכול, זה יהיה באמת אחד הדברים שהוא מאוד מאוד כאב אותם תקופה ארוכה. כולל במחלה, הוא התקשר, היה אדם אחד שעיכב, פשוט עיכב, שלא בצדק. הוא אמר, הרב משה צדקה אמר לי, היה עיזבון של בן אדם הרב משה צדקה אמר לי הוא אמר כן אני מקדיש, ואז היה תלוי בו עוד 20-30 אנשים מהעיזבון הזה, כולם ויתרו, ואבא שלי ניגש לחכם משה ואמר לו, כבודו אמר לו לא, שאפשר להקדיש ולחזור, שקר וכזב, לא אמרתי לו מעולם כזה דבר, בכלל לא שאל אותי. כאב מאוד, הוא מאוד מאוד כאב את זה. הוא היה גם נשיא של הכולל בבית שמש. זה היה כולל של 70 אברכים והצטמצם חוסר תקציב והוראות קבע. היה מנסה להיות טרים, אז נשארנו 40. הוא וכסף אף פעם לא הולך יחד. וכדי לממן את חזון יעקב, הוא היה מוסר יותר שיעורים, והיה לוקח עליהם תשלום, וכל היה הולך לחזון יעקב. ואני זוכר שהיינו נערים, אז גם הקצת כסף שהיה לנו בכיס, כל סוף חודש, אבא בא, כמה יש לך? יש לך, תביא לי. את יונתן הוא היה שולח לבנק. לך תוציא את כל מה שיש לך, תביא לי. מקפד שצריך שיהיה משכורות בזמן. דבר כזה, לא משלמים משכורות בזמן. אחד הדברים האחרונים שהוא עשה, הוא חתם על צ'קים הוא היה חותם בכף בחודש את הצ'קים. לרבנים של חזון יעקב. ביומו תיתן שכרו, הוא היה משבח, יש פה בעל מלאכה, קוראים לו מאיר נקי, הוא צורף. ויש לו שלט, ביומו תיתן שכרו. לומר לפני שנותנים, והוא תופס, כשמגיעים אליו, אומר לבן אדם, תפסו את היד, אומר לו, תגיד, הרי זה תקרא. השם ייחוד. השם ייחוד. שיבח אותו מאוד, ולא רק שיבח אחרים שעושים, אלא בעצמו. מישהו מכם נותן שיעורים, משהו? כן, אני לומד בישיבה במבשרת, עבד ירוש כולל בבית שמש ונותן המון שיעורים. משה נותן בבורחוב. שבת. הוא צריך שידור. שבת באוהל משה. הוא הבן היחיד שלו נשוי. שבת. הרב אוכל לברך אותו. בטח. אבל איזה יכול להיות.
הוא יראה הכל בלמעלה. שם הוא כבר רגוע. סתם הוא היה מלא מנוחות, עזבו אותנו זה אמונה, אבל... ההפסד הוא שלכם, לא שלו. הוא לא הפסיד שום דבר. הוא סיים את הפרוזדור, הלך לטרקלין. התקין את עצמו טוב בפרוזדור כדי ללכת לטרקלין, לא... תדעו לכם, הגן העדן הכי גדול שלו זה הבזיונות שקיבל כל יום. מה מקבל אותם באהבה? אין גן העדן יותר גדול. הוא היה מקבל אותם באהבה. אין גן העדן בעולם הזה יותר גדול. תקופת פרשת עמנואל, אנחנו פה בבית, יש כאן אחד ההומלסים באזור שהאבא היה מעודד אותו, מדבר איתו. אבא יוצא מתפילות, דברים, עם הרבה אנשים. הוא רואה את אותו אחד, בוא, מדבר איתו, ואנשים אמרו, התלרב איתו. אז הוא בבוקר מתעסוקה, עוזר לה מחלק עיתונים. והשכר שלו, שמה שנשאר אצלו. אז הביאנו את זה לפה. ואבא היה הולך להתפעל קבוע בנץ. איך חוזר מהנץ? היה מהיר אותי שאני אלך לישיבה ללמוד. הוא היה כל יום בא אליי, בוא קום, תראה מה כתבו עליי. תראה, כתבו בעמודיה, כתבו באמבסר, כתבו גם ביתד נאמן. היה יום אחד שלא כתבו. הוא אומר, מה קרה לא כתבו? מה, אני לא בסדר? היה גם פרשייה שעברנו איומים ודברים, זה... מאוד מעניין. על ענייני ניאוף. מימרן מרדיו קול ברמה ביקש ממנו סליחה. ממש... הם אפילו לא ייצגו את הצד שלו. הם רק התקיפו. רק רדפו. עשו את זה כמו איזה רפורמי משהו. הם אפילו לא ייצגו את הצד השני. רבנים פסקו ואמרו שאסור לייצג ולהביא את הדעות של הצד השני. אז הוא ביקש סליחה מהאבא. הוא התכונן לקבל מנה, כמו שאומרים את זה. אבא אמר לו, אני יודע שאתה עשית את זה בשביל פרנסה, וזה התפקיד שלך, ואני סולח לך. וכשהגיע אברך מהצורי לא היה ככה, אני הייתי נוכח. אבא אמר לו, לא הזקת לי בכלל. הזקת לציבור הספרדי. אני מבחינתי מוחה לך. התשובה שלך תהיה, כשיהיה עוד פרשייה כזו, שתדבר איתו יותר. אבל האברך של העצורים נכנסו בכוונה לכלא בשביל הפרובוקציה, הם עשו את זה לעצמם. הוא בא וביקש סליחה, הוא קיבל הרבה צרות אחרי זה. זה היה 3 שבועות לפני שהוא נפטר. הוא אמר לו, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, אני סולח לך. אם גרמתם לחילול השם, אין שום סליחה ואין מחילה. איך הוא מסתכל על זה? בבוקר של הפרשה הזאת. אז הוא הסתכל על זה בסלחנות, כאילו. הוא אומר, הוא עשה תפקיד, פחות או יותר, זה. אבל באדם שעשה את החילול השם, אז הוא אומר, אין לך שום אחד. בבוקר של הצעדה, אבא היה אמר... מאוד צורם כשהוא אמר את זה, זה היה מזעזע כזה. אבא לא היה אחד שאמר, אף פעם לא סולח. אבא אמר לי, ליואב אלון, תמשוך את העתירה. תמשוך את העתירה כדי שהם לא ייכנסו למעצר. ואמרנו להם, בסדר, בואו נעשה פשרה, אנחנו נמשוך את העתירה, אתם תבטלו את הצעדה. הם אמרו, לא, אנחנו הולכים לכלא לקדש שם שמיים. לקדש שם שמיים. קיבלו $5,000 כל אחד, קידשו שם שמיים. הם לא עשו את זה, עשו את זה בכוונה, מצאו איזה מלחמת כביכול קודש. מהפלא שהרב אלישיב היה איתו. הרב אלישיב היה איתו. והכל, והם העלימו והסתירו ואמרו הפוך עד הפוך. הרב אלישיב שלח מכתב דרך אפרתי. הוא שלח את אפרתי אישית, ואבא היה חבר של הרב אפרתי. אז אבא אמר לשליח, לא רוצה בשביל הנושא הזה להסתכסך עם הרב אפרתי. תגידו שאני לא רוצה לראות אותו, כי אנחנו יכולים להגיע לסכסוך. לא נגיע לעמק השווה וכל זה, לא יכול להסתכסך, לא רוצה. הוא שלח מכתב בשם הרב אלישיב. ולא היה כתוב שם מילה, להוריד אותו בג"ץ. לא היה כתוב מילה הרב אלישיב כתב נגד איסור הליכה לבג"ץ. לדאוג שזה לא יפגע בכל החינוך העצמי. הבית חיים. לדאוג שלא יפגעו בכל התקציב הכללי של חינוך ככה בא הלך אליו בשבת, הוא כיבד אותו מאוד, הוא השאיר אותו במזרח, הכל. רק הם ספרו סיפורים, שהרב אלישיב אמר וכל השטויות, ממש משקרים בעיניים. היה פה הרב אפרתי במוצאי שבת, והרב זצ"ל היה אומר עליו שהוא איש אמת. כאלה גדולים מעידים. אשריכם שזכיתם לחיות במחיצתו. עמוד האש ההולך לפני המחנה.
עכשיו הרב רואה את הארונות האלה, אתה שעלית על הבית. כל מפה עד פה, הכל מלא כתבים. כל כתבים. עכשיו כל סעיף לשולחן ערוך. כל סעיף בשולחן ערוך יש לו הרבה מלא מקומות. תילם של ההלכה. 4 חלקי שולחן ערוך. אני כבר עובד, הוא נתן לי את ההלכות נידה כשאני יכול לא נתן לי את ההלכות נידה, כבר אני עובד על זה כמעט 1.5 שנה, הרבה זמן, וכבר שכמה סמים הצלחתי לעשות, זה עבודת פרך. זה כמו עבודה של צוות של מכון, יש לי עוד אברכים איתי, אנחנו כישרוניים, אנחנו צריכים לפרק את זה, לדעת איך לסדר את זה, לראות את המקומות, לסדר את זה עבודה ממש עבודה. יש לו על כל השולחן ערוך סעיף סעיף. כל החיים הוא אסף, כל מידע שיכול להיות. הוא היה שומע אפילו אברך מאיר הערה, הוציא את בדף ורושם. לא היה מצב שהוא יאבד חומר. כל פעם היה בא לבית, מוציא, רושם, רואה את ההבדלים בעיתים, את הצבע, את זה. כל דבר, היה לו את המעלה הגדולה הזאת, כל דבר רושם. שימש, הוא כותב בהקדמה, הוא כתב לי הקדמה לספר, ששימשתי את האבא ברב בן ציון, הרב אלישיב והרב אוירבך והרב יוסף כהן של הרב פרנק, מקרא קודש. שימשתי אותם והבאתי את כל העדויות של המקרים שהיו על זה, אבל המורה הוראה לא משפט הבכורה לפסוק, לא מחויב אליי, שהוא יפסוק, הוא ישקול בדעתו מה שהוא חושב, אבל אני מביא לו את כל הנתונים. היה לו ענווה כזאת, ממש... כל החיים אמרנו, למה אתה מוציא ספר? הוא אמר, שמה צריך שידעו עוד איזה דעה. שמצפיק דעה, ידעו עוד אחד, פחות אחד. לעצמו היה רושם, כל דבר היה רושם, כל היה מסודר מאוד, כל רשום. היה רואה לפעמים מאמרים של רבנים בעיתונים, המודיע, במוצאי שבת, הוא היה לקח את העיתון, גוזר אותו, שם את זה באותו נושא של המאמר שמדבר, הוא שם את זה באותו נושא, בשביל שיהיה לו לשיעורים. היה מגיע לפעמים מוקדם לשיעור ונכנס, אז הרב שלפניו מדבר. לא היה סתם יושב שומע את השיעור, הוא הוציא דף ועט, הוא מתחיל לסכם את השיעור של אותו רב, גם אם הוא צעיר ממנו ב-30 ו-40 שנה. אהבת התורה. פשוטו. הוא העריך תלמידי חכמים בצורה קיצונית. בזמנו שהרב אליהו היה רב ראשי, היה מאוד מאוד, כמו סכסוך שנקרא לזה, רדיפה נגדו, הצד של השני, ואבא דאג כל הזמן איך לעודד אותו. תמך בו, עזר לו, הראה לו פנים צהובות, הוא היה ממש כאילו במצב לא נעים בכלל. הוא ממש עודד אותו, אני מחזק אותו. מישהו מכם היה כשהוא הספיד אותו? מי? הקלטת אותו כשהוא מדבר? הוא דיבר דקה. אני לא לא מסוגל הספקתי. הוא דיבר זה פשוט הלוויה דקה. היחידה שהוא הספיד בחייו. זה הלוויה היחידה שהוא הספיד, הוא לא הספיד עוד פעם בלוויות. לא, אבל בשבעה. אני הייתי בשבעה בדיוק כשהוא היה. בשבעה יש לנו... כן, יש הקלטה. שלא? אני לא יודע אם בווידאו, תמונות ודאי שיש. יש בוודאי למשפחת אליהו, יש את הווידאו, הם העמידו וידאו בצד, תמונות ודאי שיש, אני זוכר שהרב הגיע. תנסו לקחת מהם את ההקלטה הזאת. הוא דיבר, כשאני התחלתי, לפני שהתחלתי לדבר, הוא דיבר משהו שאני אגיד לכם אחר כך. תנסו להוציא את זה משם. הרב יכול לדבר עכשיו? לא רוצה. טוב, אני לא אטריח אתכם, אבל אני אשתדל בעבורו גם אחרי. אני מקווה צוואה השנייה שהוא ישאיר, גם למשפחה, כן. להוציא את הכתבים. וזה... אתם צריכים הרב יצחק צריך ראובני? ממון בשביל זה? גם. כמה צריך? הרב יצחק ראובן, אתה מכיר? שיעלה? כן, עוד דקה. כן, שיעלה. מה? כמה צריך? זה בערך יצא, בערך 80,000 שקל לכל הנחות. כל כרך. כל הנחות נידה זה 80,000 שקל. כמה כי זה כרכים יש? מכון. אנחנו לא יכולים לשער, זה בכתב יד הכל. יש לו על כל השולחן ערוך. אנחנו עובדים פה בכמה ערוצים, חלק באבן העזר כבר כתוב, מוקלד, באבלות. זה יחזיק חודשים שלמים, מבריחים. הוא היה כותב בקודים, נכון, זה כזה... שרק לפתוח את המקורות לוקח... סיפרתי לו על ה... אני לא משלם הרבה לאברכים, משלם 20 שקל לשנה. אני כמו שכר מינימום, לא הרבה. גם אברכים כישרוניים שיודעים לעשות את העבודה. אבל בכל זאת, ההחלטה אני צריך לעבור על זה ולהחליט כאילו הסוף. עושים לי כמו שאומרים, זה עבודות ראשוניות.
טוב, אפשר להשאיר אותנו כמה רגעים?